ונעשה דק יותר, בסוף הוא נפתח, נעשה פיר כזה, ואז יש חור שמשקיף לבריכה למטה, שהמאיה בחלק גדול מיוקטן, שכולו גוש קרסט, הרי אמרנו שכל יוקטן זה גוש קרסט גדול שהורם לפני כמה עשרות מיליוני שנים, והוא כולו בעצם ספוג אחד גדול. יש בו המון מערכות כאלה של סנוטס מחוברות. סנוטס זה פיר כזה, אבל שיש לו בפנים מערכת מסועפת של חיבורים. כי כל המערות האלה, כמו כל הספוג הזה בדיוק, הוא מחובר במעברים. בצ'יצ'ן איטזה אתם תראו את אחת הסצנות הכי מפורסמות, הכי גדולות, עם פיר בגודל של עשרות מטרים קוטר, וברוב המקרים המאיה השתמשו בסצנותה כדי לזבוח, לעבוד את אל הגשם, את אל המים, את צ'אק, זרקו מנחות לבפנים, מצאו דיסקות ממתכת, מזהב, מכסף, מצאו גם שרידים כתובים לזבח אדם, כלומר זרקו אנשים לתוך הסצנותה, כך שפה מדובר בלגונות פתוחות, אבל לחלק מהם בצד הצפוני ביותר של הפארק יש חיבור תת-קרקעי. זה הכל מערכת קרסטית אחת שלמה, ויש חיבור תת-קרקעי שיוצא באחד מהנקודות יישוב, אחת מאותם אלפים שהיא דיברה עליהם, שנמצאת על הכביש הישר הזה שנסענו עכשיו לכל אורכו, יש אתר מאיה שיש בו סצנותה כזה, ויש שם יציאה לאותה מערכת. רגע, אבל מקור המים זה נהרים, אבל לא... מקור המים זה... לגונת החלומות, וזאת... נורא צ'ארמינג משהו, לא? זה צ'ארמינג לגונה מקסימה, וזאת לידינו, עוד אחת נפרדת, זה נסגר פה, איזמרלדה. תראו איך המים צלולים, פנים מדהים. רואים לכמה מטרים פנימה. אם היינו יכולים להיות מלמעלה. ופה נראה עמוק. ממש רואים שזה עוד, זה תהליך של עשרות אלפי שנים, אבל כל הזמן זה נפתח וגדל. כי הקרקע היא גירנית, היא מומסת כל הזמן על ידי המים. זה צריך לבוא עם הליקופטר ולעשות תצפית מלמעלה, כי זה עשרות אגמים בשטח, אומנם בשטח גדול, אבל זה עשרות אגמים. עשרות קטנים כאלה, לגונות. התרשמות מכולם דבר אחד. זה שלווה. לא צריך לקחת שלפים מעכשיו. מזרון על המים. תראה מה שקרה לי. מה קרה לי? תיקח לך, אני עננה. בסל קריסטובל, תסלפים. והם סופגים את המים שלהם מבפנים, מבין העלים. ובהרבה מקרים יש בית גידול בתוך המים האלה. אני יודע שבקוסטה-ריקה למשל יש מין של צפרדע, שזה הבית שלה, היא בחיים לא יורדת משם, שם היא ניזונה, שם היא מטילה ביצים, שם היא גדלים הראשונים, הכל שם, זה מין נישה אקולוגית. זה דוגמה למה שהסברתי על ספציפיקציה, על התמחות מאוד מאוד ספציפית של בעל חיים, במקומות שיש תנאים שנעים מקיצוניות לקיצוניות או עם משרה לא גדול, אז לא נוצרת כזאת ספציפיקציה, כי חייבים לדעת להתמודד עם הרבה מצבים. כנפיים קטנות, בדרך כלל שפירית יש גדולות. את יודעת כמה מילים של שפירית?
אדומות, יש שני סוגים. The villages where we come are the richest יכולות לגמרי, villages. הרבה יותר גדולות מזאת. And I think that the best is קצת to פרופיל give it שלה? to the poorest people. But you רגע, don't אבל אני אשים לך אותה arrive at בשמש, area איפה of השמש? the poorest people because they're not. I think it's best to What give did it to the really We poor thought that we were going to a very poor village when we were in Guatemala. כן, בואו נתחיל לעלות. קדימה. קדימה. Levantino. באו לי